טוב, נעשה את 2020 א', את שאלה 8 סעיף ב'. אנחנו מסיימים ב-U את תת המרחב של כל המטריצות הממשיות שהן אנטי-סימטריות מסדר 3-3. אנחנו צריכים להוכיח שכל תת קבוצה של U שיש בה 4 מטריצות היא תלויה ליניארית. ואנחנו רק מזכירים שככה מגדירים מטריצה אנטי-סימטרית, כלומר שהטרנספוז המשוחלפת שלה שווה למינוס המטריצה. אוקיי, אז בואו נסתכל מה זה מטריצה אנטיסימטרית. מטריצה אנטיסימטרית, או קודם כל נגדיר, מה זה תת מרחב ב-U? זה כל המטריצות מסדר 3-3, או נקרא לזה A מסדר 3-3 ב-R, כך ש-AT שווה מינוס A, נכון? יפה. עכשיו, מה זה אומר ש-AT שווה מינוס A? איך אנחנו נגדיר מטריצה כזאת? נסתכל רגע. אז קודם כל אנחנו חייבים שהאלכסון יהיו אפסים, כי אנחנו הולכים לעשות מינוס על מינוס על מטריצה. ובחלק אחד יהיה משהו במינוס, בחלק השני הוא יהיה בלי מינוס. כך שאם נעשה לו טרנספוז, אנחנו נקבל את הדבר הבא, שזה בדיוק מינוס הדבר הזה. אם זה A, זה A טרנספוז. אם נעשה מינוס על A, זה נקבל 0, 1, מינוס 1 ו-0, שזה בדיוק זה וזה, זה אותו דבר. כלומר, מינוס A שווה ל-A טרנספוז. אוקיי, אז בואו נגדיר. נגדיר את A בצורה של AI, J. עכשיו, בגלל שזה מסדר 3-3, I פסיק J קטן שווה מ-3, גדול שווה מ-1. אז זאת אומרת שאם מטריצה היא אנטי-סימטרית, אז לכל I פסיק J קטנים שווים ל-3, גדולים שווים ל-1. אם I לא שווה ל-J, כלומר אם אנחנו לא נמצאים על האלכסון, מתקיים ש-AIJ שווה למינוס AJI. ואם I כן שווה ל-J, אז מה? אנחנו נמצאים על האלכסון, אז AI פסיק J שווה למה? שווה ל-0. יפה. אוקיי, אז זאת אומרת שאם יש לנו באופן כללי מטריצה של 3-3, איך היא תיראה? קודם כל יהיו אפסים על האלכסון. עכשיו, פה יהיה A1-2, פה יהיה A1-3, פה יהיה A2-3, פה יהיה מינוס A1-2, פה יהיה מינוס A1-3, ופה יהיה מינוס A2-3. זאת אומרת שזה שווה ל-A1-2 מטריצה פה יש לנו את זה ופה יש לנו את זה, נכון? אם אני עושה רק את המטריצה של A1-2 ומוציא את A1-2 החוצה, או בוא נעשה את זה יותר ברור. זה כמו המטריצה A1-2 ומינוס A1-2, בלי זה. ועוד המטריצה של 0, 0, A1-3, 0, 0, 0, מינוס A1-3, 0, 0, ועוד המטריצה של 0, 0, 0, 0, 0, A2-3, 0, מינוס A2-3, 0. אם אני מחבר את שלושת המטריצות האלה, אני מקבל את המטריצה הזאת. עכשיו, בוא נשים מחוץ לסוגריים של כל מטריצה את ה-A'ים. פה זה יהיה A1-2, ואז זה יהפוך להיות 1, וזה יהפוך להיות מינוס 1. פה נוציא A1-3, אז זה יהפוך להיות מינוס 1, וזה יהפך להיות 1. פה יהיה לנו A2-3, אז זה יהפוך להיות 1, וזה מינוס 1. אחרי נסתכל על המטריצות שקיבלנו.
נקרא לזאת G1, נקרא לזאת G2, ונקרא לזאת G3. אז בעצם, את כל המרחב של ה-M שיכולים להיות מסדר 3 על 3 של אנטיסימטריות, הצלחנו לפרוס על ידי 3 מטריצות. המטריצה G1, המטריצה G2 והמטריצה G3. כשאם נסתכל על המטריצות האלה, אפשר להוכיח שהן בלתי תלויות לינארית. קחו את זאתי, קחו את זאתי וקחו את זאתי, ברור שהן בלתי תלויות. קחו צירוף של 2, אי אפשר להגיע מהם לשלישית. כמובן שצריך להוכיח את זה, אבל זאת הנקודה. זאת אומרת שקיבלנו איזושהי קבוצה שהיא בורסת בעצם את כל היו-ים שיכולים להיות לי, שיהיו תת קבוצות של U. כלומר זה נפרס על ידי J1, J2, J3. בעצם זה בעצם פורס את כל U. למה כתבתי U קטן? את כל U. U, J1, J2 ו-J3 הן בלתי תלויות ליניארית, פורסות את כל U. אם הן בלתי תלויות ליניארית, אז הממד של U זה 3. לכן יש לנו בקבוצה עד 3 מטריצות, בתת קבוצה של U עד 3 מטריצות בלתי תלויות ליניארית. למה? כי אם ניקח 4 והם יהיו בלתי תלויות ליניארית, אנחנו מתקבלים סתירה. למה? כי בסיס זה מקסימום האיברים בקבוצה שהם בלתי תלויים ליניארית. אז אם פתאום נמצא קבוצה של 4 איברים בלתי תלויים ליניארית, אנחנו סותרים את זה שזה בסיס, כי אז הקבוצה של ה-4 יהיו בסיס. לכן ב-U יכולים להיות לנו בתת קבוצה עד 3 איברים בלתי תלויים ליניארית, כלומר עד 3 מטריצות אנטיסימטריות כתת קבוצה. וזה בדיוק מה שהתבקשנו להוכיח, שבתות תת המרחב של U של המטריצות המשיות האנטיסימטריות מסדר 3, כל תת קבוצה של 4 מטריצות היא בהחלט תהיה תלויה ליניארית. ריוויו קטן, הנה כל המטריצות שיש לנו בתוך U. האמת שהייתי צריך לסמן פה U גדול. הגדרנו איך נראית מטריצה אנטיסימטרית, הגדרנו איך היא צריכה להיראות באופן כללי, נתנו ביטוי לפריסה שלה, הראינו איך נראית הקבוצה הפורסת ואיך נראה הבסיס שלה, הסקנו את המימד, ולכן לא יכולים להיות יותר משלוש מטריצות אנטיסימטריות מסדר 3 באותה קבוצה כשהן בלתי תלויות ליניארית. ולכן אם אנחנו ניקח קבוצה, תת קבוצה של U בת 4 מטריצות, הן יהיו בהכרח תלויות ליניארית. תודה רבה, והקרדיט לא על התרגיל ולא על השאלה, לא לי, זה הכל.